מתחילה תקופת הסיירות, ואם את כבר באה לבדוק, תראי מה כדאי לך לבדוק. כולם יודעות בבת ים שאין עוד גרים מטורף, ולא נחות רק נהנות כי יש קנים בלי סוף. פה תיכון והדרתה גם, מועדונית בית ספר והנוף לים. אז רק תבואי לסיירת, ישר את מתחברת, כי בבת ים יש חום ואווירה. נשארת בשבת אצל כל המשפחות, הולכת לחבבים עד 4 לפחות. עושים פה מסיבות במוצ"ש וגם ראשון, כי בגרעין בת ים אף אחד לא רוצה לישון. יש וגים בכל יום שני, בלי אוכל זה לא אופייני. גם בצהריים יוצאים לעוד עשייה בתקנים. יש נגבה והחממה, בטלסוס בבני עקיבא, בטיילת מסתובבת, עצומי מכולם גונבת. תיכון והדרתן גם, מועדונית בית ספר והנוף לים. אז רק תבואי לסיירת, ישר את מתחברת, כי בבת ים יש חום ואווירה. נשארת בשבת אצל כל המשפחות, הולכת לחבבים עד 4 לפחות. עושים פה